תסתכלי, את רואה אותה? היא על הקופצה של אמזון. והיא נכנסת לקופסה אחרת. כן, אז זה, ניקינו את הבית. אלה קופסאות עם בגדים שאנחנו לא צריכים יותר, שאנחנו ננסה למכור. אבל מה הייתי בינתיים מברכת את כל הקופסאות? זה סרטון יהיה על טולים שלנו היום, משהו מיוחד בשבילם. קוניצ'ווה טומודאצ'י! רגע, אנחנו מצטופפים ככה כי הייתי חמודה. קוניצ'ווה טומודאצ'י, אם כאן, אירה-צ'אן, יוטיוברת ישראלית שגרה ביפן, והיום נעשה סוף סוף משהו לחתולות שלנו. לפני שנתחיל את הסרטון, תעקבו אחרי באינסטגרם אירה-צ'אן18 ואירה-צ'אן-סטור, כי זה אינסטגרם חנות שלי, כי פתחתי אתר חנות, וכנסו שם ותקנו דברים הישר מיפן, ובאים הישר ממני. ויש שאלות תשובות בסוף הסרטון, אז תגיבו המון שאלות ותגיבו המון תגובות. זה יעזור גם לשתף את הסרטון ואת הערוץ ולהתפתח, וגם אנחנו נכיר אחד את השני יותר טוב, כי אתם מכירים אותי ואני לא מכירה אתכם, אז יאללה. שאלות למטה, תגובות, הרבה. האם אתם אוהבים חיות מחמד? אנחנו כן. וקנינו להם משהו שנקרא לאקי בג. עשיתי הרבה לאקי בג של אופנה ובגדים ואיפור וזה, ומצאנו משהו בשבילהם. מצאנו לאקי בג של חתולים. ונפתח את זה. ג'יניור הזיניאם. לטולים. אנחנו תמיד מפנקים אותם, אבל אמרנו יאללה, חתולים. תראו את מייטוש. אני ממש מקווה שהם יבואו. בואו ננסה לפוטט אותם. אני יודעת שאציו עכשיו מנסה לעלות על הקופסאות. זה עלה 1,000 ין. מקבלים שקית. אפשר להשתמש בו בשביל דברים אחרים. ויש כמה דברים בפנים שזה עובר מעל 1,000 ין. Yeah. אז בואו נתחיל עם זה. חברת שיבה, אם מכפת לנו את השם של החברה. אבל... אוהבות את זה. כן, נראה לי שיש בזה משהו בפנים. זה נראה כמו חטיף קריות כזה עם מילוי. כן, בעיקרון זה טעם של מגורו. מגורו זה טונה. טונה. בוא נפתח את זה ככה. זה הדרך הנכונה לפתור. כן, זה יופי. בסדר. זה מגיע בסקיות כאלה יפות. ממש נראה מפואר. אתה חייב לראות את זה. זה נראה לי עבר 1,000 ין. רק זה עבר 1,000. ויש כל מיני טעמים. אבל הטעם הראשי... זה המגורו. יא, אז את, כאילו טעם טונה עם תוספות. אז הקטע של החתולות שלנו הן משתעממות מאוכל, מאותו דבר. אז הרוב? מוכנה? בוא נעשה סאמנינג. היא עושה משהו שובב, כן. היא עושה משהו שובב, היא לא תבוא. לא. לא, היא במשהו אחר. מייטו שכל כך חמודה עם העיניים שלה, היא כל כך שמנה שהיא כמעט הקופסה. חבל שאני לא יכול לשים פוקוס עליהם. אבל אין לנו צלם, אני אצלם, יש לי רעיון. טוב, אירוש, את רעבה, האם את רוצה אוכל? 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 את רוצה אוכל, אצי? היא תקפוץ עוד מעט, אני מכירה אותה. ילדה כזאת שפתאום תבוא בהפתעה כזאת. שלום מותק שלי. איך ידעתי? אני מכירה את הטולטול שלי. אפשר להריח את זה? כן, זה היד שלי. אבל האם את רוצה להריח את החטיף? מה את חושבת, אצי? את זה לי טוב מאימא. נכון. זה לי טוב. אני רוצה איתם. הנה, היא לקיקה את זה. אבל מה הייתי שיחי הדאטה? אוקיי? הנה, קחי. הנה, אני יודע, זה קשה לאכול מהיד. לא, מה הייתי משיחי הדאטה? היא לא יודעת לרדת כמו אססינה. היא רדת כמו כדור. בונג, בונג, בונג. פעמי, אצי. טוב, אצי, סתכלי. אני שם את זה פה, כי זה קשה. אצי, זה שמה. בואי. היא מלקקת את עצמה, היא ממש אוהבת את זה. לכי תנסי, אין לי כבר יותר ביד. אוקיי, הבא. עוד קופסה. אותה חברה? אני לא יודעת. לא נראה לי, ויש פה איזה ילד או ילדה מאוד יפה או יפה כזה. ילדה יפה. יפ, בוא נפתח. ילד יפה. זה, עוד חטיפים. בזה יש 3 סוגים של דברים. שלום, איתי.
היא יודעת שהסרטון הזה בשבילה. מה הייתי הגיע? בוא נראה איך אתם מגיבות לזה. הראשון הם אהבו נראה לי מאוד. וואו. אתה רוצה לריח מותק? איך? רוצה לטעום? הנה. אם הייתי רוצה לריח, בואי תריחי. יצי בואי, קחי, אוכל. איזה זווית מוזר מצאת. תקרב את זה. היא רוצה ממש לטעום. היא כן, וואי, מלקקות אחת שנייה. אם זה טעים להם, נקנה להם עוד. כן, בטח. רגע, לא לזוז. היכולת. הם אוהבות את זה. הם אוהבות את זה מאוד. אין לי עוד. אמרתי, קחי את זה, קחי, הנה. או, זה כל כך כיף, חתלתו לאוכל מהידיים. אין לי עוד. אין לי, אין, אין. למה אתה זז? התחילה לאכול. הנה. טובה שלי. טוב, אמרתי, אין לי עוד. כרגע, מזה אין עוד. אבל יש לנו עוד בסקית. כן, יש עוד הפתעות בסקית. יש עוד בסקית. בוא. שימי את זה איפשהו בטוח. יש. יש עוד. מון פטיט. מון פטיט, החברה הזאת הן מאוד אוהבות. כן. הם מון פטיט שלי, בואי מון פטיט. מה זה? זה לא מטטה בי, נכון? אני מקווה ש... זה סי-פוד. אוקיי. בצורות של כוכב, דג ונראה לי עוד משהו. עצי מייטי, בוא נפתח את זה. וואי, זה התרגשות. חבל שאתם לא רואים את שהיא מריחה. הנה, אולי זה קצת יותר טוב. כן, הייתי שני את הזווית של הגוף שלך. וואי, תשים פה. זה לריח. הנה. היא שינתה טוב. היא תחזור, אוי, נעלבה. אם היא נעלבה, היא לא תחזור. בואי, מייטי. בואי, מייטי. יצי, בואי. בואי, בואי, אוכל. כן, יצי, בואי. בואי אליי. כן, מייטי, שלי, בואי. מייטי, תקרא לי מייטי, נו. מייטי. בואי, יצי. בואי, זה טעים טולים. יצי, קחי. אופ, נפל. בואי. אני אהיה הצלחת. אני אוהב מותק שלי. אוהב עצי ואני אוהב מייטי עם עוד. וואי, הם אוהבות את זה. אתם אוהבות את זה, אני שמח. יופי, מצאנו לכם חטיפים חדשים, טעמים חדשים שאתם אוהבות. אנחנו כל הזמן מגוונים להם משהו חדש. אוקיי. קיבלנו בסקית משהו שנקרא מטטאבי, שזה צמח מיוחד כזה שהחתולים נורא אוהבים. זה הקטניפ. קטניפ. אז זה אני לא רוצה לתת להם. לא, זה, הם השתגעו. הם לא צריכות דברים כאלה. הם ממש ילדות טובות. הם הייפ. אבל הדבר הכי אהוב על הטוליות שלנו, זה אני אגיד באנגלית, כי זה ישגע אותם, זה ה-wet food. כך אנחנו קוראים לזה בעברית. Okay, בוא נגיד את המילת הקסם. אחר כך שאני אפתח את זה. טוב, יש פה נראה לי גם עוד כמה טעמים. מגרו הם מאוד אוהבות. מה עוד יש פה? הכי שהם אוהבות זה קצור. קצור. לא יודע איך הוא מקצור בעברית או באנגלית. שבבי דגים. טוב, מוכנים? מוכנים. מייטי, את אוכל רטוב? יצי, רוצה רטוב? איזה התרגשות. מייטי, את רוצה רטוב? כן. זה הכי אהוב עלייך, נכון? מייטי, בואי. יצי מאוד אוהבת את זה. מייטי, בואי, זה בואי, כאילו רטוב. פירה של אוכל לחתולים. והן ממש אוהבות את זה. מייטי, בואי. איזה טעים להם. מייטי, בואי. אוכל רטוב. וואי, זה שווה, הם אהבו הכל. אני דווקא מאוד מאוד פחדתי שהם לא יאהבו כלום. מייטי, בואי. צלחת ריקה, ילדה טובה. בואי, מותק. בואי, בואי. הנה, התחילה לאכול. לא בכוח. יש זנב. הנה. היא מאוד שמחה והיא מאוד אוהבת. וואי, איזה ביסי לקחה עכשיו. בואי. הבא, מה הבא? יש לנו עוד שניים. כן. שזה... זה? מה זה? זה, שזה מגרו וקצור. אוקיי, הם יאהבו את זה מאוד. כן. הקצור הם הכי אוהבות. אבל זה והשני הם מנות שלמות, אז הם לא יקבלו את זה עכשיו, כי זה יהיה לערב. וזה מגרו וטאי. אני לא יודע איך הוא ממתי בשפה חוץ מיפנית. זה דג לבן.
הן נורא ברעריות, הן לא אוהבות לאכול כאילו כל אוכל wet food, הן אוהבות אוכל מסוים שהוא קצת מרקי כזה ויש לו טקסטורה שהן אוהבות ואוהבות את זה נוזלי. וזהו את המדעשים, אני מקווה שנהניתי מהסרטון של הלאקי בג. אני חושבת שזה ממש מדהים, אולי אני אעשה לאקי בג את אירצ'ן הגרלה כזאת, נראה מה אני אעשה. וזהו, תגיבו למתאים, יש לכם חיית מחמד? וכן, איך קוראים לו? עולה. זהו, מתנה! וואו, נדה סטאר, תודה רבה ששיתפת סרטון לכל האנשי הקשר שלך, באמת אני מעריכה את זה מאוד. ברור שפופטר, יש לי אפילו מסורת שכל שנה ביום הולדת שלי אני ורון צופים בכל השבע הסרטים. רעיון ממש טוב לסרטון, אולי אני אעשה את זה כשיהיה לי קצת יותר פלאשים.